אז מה קורה אנשים? כאן דוקטור חתולוב. כן, ידעת שם מוזר. מי גיימינג אייל. כאן איתי שר בשיחה. שלום. כאן גם יאב איתנו. קטלונובלה. אנחנו משחקים בטלפילד. אנחנו נשחק קרוב בטלפילד. זה פרק יחסית רציני, הרוב אנחנו נעשה שטויות ממש מטורפות. יש מאחוריך מישהו איתמר. איפה? הנה. הוא הרג אותי. דן. נדרס. סמק. יכול לראות מה עשית. איתמר, דינוזאור. איתמר, אז מה? דינוזאור. איפה? נדרס. איזה באסה. לא, איך הוא הרג אותך איזה נו. מה אתה רוצה? ניסיתי לטפס על משהו. אני בא להחיות אותך. אני גם בא. לא תמיד. בטח. הוא מת לא ממך. אספק. חשבתי שהוא מולי. יאב, מה? חתול. איפה? נדרס. אה. צער בעלי חיים. נכון. קיל משין. קמפרים. עכשיו איתמר היה צריך לומר לי תחנק בשקט. יאב, הופה, הרגתי מישהו. יאב. מה? תחלק בשקט. טוב. באתי להציל אותך אבל איתמר. בוא נראה אם אפשר להתגנב על מישהו. מפה אחד. אם מי ששם לב הוא אומר לא נורא. או סוף סוף כוונת נורמלית. מי ששם לב יאב מטומטם. לא נכון. אני חתולה. חתולה זה חיה חכמה מאוד. שנדרסת פעם בשנתיים. פעם ב5 דקות, מה זה? 10 זה 25. וואטשה. אפשר תגיד משהו מצחיק. אני? כן. לא יודע, סמים. זה לא חינוכי אחד. לא נורא. נתתקה. מי מת? מי זה? אבא שלך. אז. באמת, באמת. לא, מה שהתחלתי איתמר להגיד- תציל אותי. לא רוצה, תשתוק. מה שהתחלתי להגיד תלמדו לשחק. נשתוק בו! מה שהתחלתי להגיד קודם שאנחנו נצלם הרוב בטלפילד ואולי קצת נצלם כל הוידאו עם יאב. שיאב חרשן בבלק אופס. לא נסתמנו בבלק אופס. אני פרו. אני ופה זה חרשן. הפוך. אני חרשן בבטלפילד והוא בטלפילד. כן, אני ממש נו פה. תמר, עקף אותי. אוי לא. תחום מקום ראשון, לא, זה לא הגיוני. יפי. כן, אני פרו מלידה. רק אתם. אמא! מה? זה חתול. איפה? תקשיב, סוף סוף יש לי כוונת נורמלית לנשק, איך שלא קוראים לו. אבל למה לצעוק? לפאמאס. אבל למה לצעוק? איך למה אתה משחק עם פאמוס ישראל את הנשק הזה? כי זה הנשק הכי טוב שלי. נו! מה? לא, אתה מעצבן אותי. מה? מאמה עוף. שניצל מאמה עוף. שניצל תירס. בטעמים אחרים. יש דבר כזה. כן, שניצל תירס תקשיב, נשאר לו 5% חיים. הפק שלי שניצל לא תירס בטעם יעבור. שניצל ברוקולי. בן סולה. מכיר שניצל תירס בטעם שניצל ברוקולי? לא. כן, זה מאוד... יאללה, אני מתחיל לשחק עם AK. וזה חיוני למעיים. זה גם שניצל, גם ברוקולי וגם תירס. רק שחסר את הבשר של השניצל. מה זה? דווי, נזוז דווי. נזוז כבר. זה אתה מה איתו. זה? חסמתי את איתמר. קמפר. אני עוקב אחריך. מה קרה לשמור את זה? וואי. אחייתי יאב. תעשה לי קליק. עזו. תעשה לי קליק. אני רוצה לעבור טים. תחיה אותי. לא רוצה. נו. די, זה פה שנייה כבר. שוב. אני עובר טים עוד מעט. החיית אותי ואז מתתי. מגיע לך. איתמר. לא, אני עובר טים, אין לי כוח. לא, לא מחי אותי כוס. די, צייף. אל תדע נסר למות. תחיה אותי. אוקיי, מישהו התאבד. אני התאבדתי. לא, מישהו קפץ למים.
אוקיי. זה לא אומר שהוא יתאבד. לא, ואז איך שהוא מת. יאללה, אני בראש אבל אני הולך להרוג אתכם. מה זה, אני לבד בסקואד? לא תגיד. לא. אנחנו לפחות נעשה זה... לשר מנה מנה. דום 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 דום. תמר, איפה אתה? מת. גם יהב מת. הוא הרג אותי! איזה ילד מעצבן. כיף להרוג את יהב. זה ממש קל להרוג את יהב, אתה יודע? אתה יודע שזה מפה ממש לא מצחיקה. נכון. גם הסרטון הזה ממש לא מצחיק. זה שרטון? צריך זה אמור לבוא עם... להיות... זה סרטון. כאילו לא ידעת יותר מדי. ספרתי כן, לפני. אני יודע. לא נכון, הוא לא ספר. הוא משקרת. אנחנו כבר משקרים. נו, זה מזדיינת. אה, מי דקרתי? דקרתי אותך. יואו, הוא דוקר אותי. אתה צבוע, מה אתה צוחק? בוא'נה, יא נמיה. בוא נהיה נחש. יש. די לך. יש ניטר. הפופל שלי לא יש לנו יעבור. מישהו שמפריע בשיחה שעודה איתי בערוץ השני שאני אפרסם בדיסקריפשן. יש לך עוד ערוץ שלי. כן. בוא'נה זה טריפלקל יפה, לא התאמצתי. מנה. בוא איתמר, חיים, אתה צריך? אני גם הייתי עם דומדם. איפה אתם? הרגתי מישהו. יושבים. איתמר מאחוריך. לא, תהרוג אותו זה שר. אני מתתי. צריך לי את הקילינג ספרי, קקר. קקר. בוא לפה. הראה למציא את המילה נראה לי. אחותך עם המילה. לא פייר, דפקתי למי שמאחוריך היית שזה סתם. הם מאחוריי מישהו? כן, אחריי. אין מאחוריך אף אחד. היה מאחוריך באמת לא היה. סנייפר אחד. לא נכון, באמת אני לא הייתי חושב שעברתי מאחוריך. ליד מישהו. שמע כדורים. ראיתי להם שהוא בביצים. ביי. ראיתי אותך. ביי לך. כל שנייה רותחים אותי, זה לא מכובד. עד כמה המשחק הזה בדיוק? זה לא פייר, רציתי להחליט אותו. המשחק עד 200. מה עד 200? שנה הבאה אנחנו נגמור את זה. מה? אני משחק עם משחקים עד 1000. יש פה PDW. לא, יש, הרגו אותי עם PDW. זה F2000. די לשחק בלק אופס כל היום. קוראים לזה PD. מה התוצאה שלי? אני במקום ראשון 15-13. תמר, איפה אתה? מחרבן ליד ים. בוא לנייף, איפה אתה? בוא, אני נשמע. מה זה היה עכשיו? אונלי נייף עם כל המובחרות האלה שמרססים אותי נראה לכם. אני אונלי נייף הרגתי. היי דד, החיו אותי. די, מה שלי לך בא? היי דד, מתתי. היי דד, סארט נדפק עם מחבר. נו. מי אמר את זה? ראיתי ילד שם מאחורי הבניין. PDR? מה זה PDR? ילד... מה זה? מי אמר את זה? נהג בוא בוא נגיד שלי. איתמר, תעשה את זה. איתמר רוצה את זה הכי טוב, איתמר. תעשה את זה. מה? מי אמר את זה? מה? את מי אמר את זה? מי אמר את זה? למה לא רוצה? אמרתי מי אמר את זה? די, לא, זה נתקדם. לא הולך, זה הולך עם ה... זה הולך עם ה... מי זה? וואצ'ה, איתמר. בוא, אני יודע איפה הם כולם מתקמפרים פה. אני צריך... פרה פרה, טום דום דום שלי הקל. נו יופי, חלפתי סוללה בחבר ימני. לא, נשאר לו אחוז של HP. היא אומר לשר סוללה בחבר, איזה כיף. אני אשים סוללה חדשה. איך אני אוהב את זה שאיכשהו טוען? חזרתי. אל תחזור. פה רתיע. האמת אבל אני לא. בא עם אקדח. נו, זה מציק אותה. מי? לא יודע, יש לך אותו. זה אני. הרגתי מישהו בלי לגעת בו. נגעתי בו, אבל לא עם היד. מה יעשו אותי? עם הרגל. שר, לא בכוונה הזאת. איבדתי שתי דברים מהנשק בלי להתאמץ. טוב, התאמצתי. נו, זה מציק. הרגתי 8. איתמר הרג רק 18 ואני 8 שלמים. לא. ריבנג'. נו.
זה לא הרג אותך, מישהו אחר הרג אותך. נראה לי הסרפן הזה די משעמם. הרגתי את יאב. יאב, בוא אני אציל אותך. זה סרטון רציני. בוא אליי במפות גדולות, שם לא נעשה סרטון. מפות גדולות. זה לא נשמע טוב? מתפוצץ לנו המוח במפות גדולות. מה זה היה? מה? זה המסוק. כן. זה היה מסוק במוח שלך. מה זה? כל הקבוצה שלכם וואי, באים כל ביחד. הקבוצה שלהם שם, ראית? הקבוצה שלכם באים ביחד כמו סקוואד ענקי. אני הולך לבד, אני מטייל במפה לבד. בוא איתמר, אני מאחוריך, בוא לשם. אני הולך עכשיו לבייס שלכם. אני בבייס שלכם. אתה מטייל בסקוואד. אני מת איתמר, אני מת. אותי שהייתי בבייס. לא, ואני לא מת. אז גם אני מת, ניסיתי הרסו לי להציל. את התוצאה. בואו שניכם עוד נייף. יש לי 19, הרסו לי את התוצאה. בוא. אוי לא. מי זה שם? אתה במפה? לא. מי זה שם? זה לא הייתה. בוא איפה שם עם אונלי נייף, אין שם אף אחד. אני בא. יאללה, בוא. רגע, אני צריך שיעלה לי HP, יש לי 6 HP. יאב, אתה לא קשור. אני איפה רוצה אתה? לראות. ראו שניכם. בוא, איפה אתה? אני פה. אני איפה ה... הנה שניכם, פאק רגע. יש שם איש, חכה רגע. הנה מישהו. נו, למה? זה אתה. מפגר. אתה הנה פרינטים? רימון. אני ניחשתי לאן לראות. וזה הרג. סליחה. באמת? איך נחשת? לא פר, אני רמה 30. יואו, קבוצה שלכם קמפרי. מצאתי נשק. וואו. לא אכפת לנו, יאב, אתה הכי משעמם בפרק הזה. אני יודע איזה. טה. אוי, שזה נשק טוב. של מי? נראה לי של איך קוראים לו? אנחנו רוצים לעשות פרק ראשון כזה. אתם מפריעים לי ללכת, סליחה. ילד. עד זה. טוב, איזה קמפר אני פה? אתה מבין להם את קמפר. עכשיו איפה אתה? מה? באתי לראות בשתיים, פתאום הם מתו. וואו, איזה ללי. מלא ללי. הם כולכם קופצים לבסיס שלנו. ככה אוי ירדו. קפצתי לים. בשביל לא למות. יאב, אתה עושה לגים שתוק. יש לי 4 HP. ואני בסולם, אני מחכה. אני אמרתי לך לשתוק, אתה עושה לגים. חכו אותי. טוב, איתם הרבה עכשיו עולה נייף. איפה אתה? בוא לאיפה שהספינות האלה. כאילו בצד. ספינות. לא יודע, זה לא ספינות, לא יודע איך לקרוא לזה, מאיפה מה אתה? איתי. הרגו אותי בי. ביי ביי ביי, הרגו אותי בי. אני עוקב אחרי יאב. אתה יודע מי זה? וואטה! אין לי שיח. אוקיי, אני אבא. אני שוחה. זהו, יש פה מלא אנשים. אני שוחה. יש פה מישהו, זהו. אז תהרגו אותו. איפה אתה שוחה? לא, עכשיו אני נפלתי למים. איזה מתאים. הרגו אותך שטיפסת, נכון? לא. זה לא הייתה אתה, מזל. איפה אתה? הייתי. ראיתי מישהו שטיפס ואז מישהו זה הייתי אני. נו, אתה מבזבז לי זמן אוויר של הפרק. זמן אוויר. יואו, בזילו. עוד שלא שהרגו אותי. הנה עוד פעם הרגו אותי. יש. הוא שובר עם עצמו את המקלדת בגלל זה. זה כלום לעומת מה שאני עושה. פשוט RPG. יאב, זה לא חשוב. אני. יאללה, עכשיו בוא לשם עוד פעם. עד שאני אעבור לשם יעברו אותך עוד פעם. אני שם. אני פה, נו. רגע, הנה אני. חכו אבל לי. יש פה מישהו במחולה, תיזהר. זהו, במפה הזאת אי אפשר... איתמר, תחפה. הכוונת הזאת לא עוזרת, שנייה, אני אחליף כוונת. החיו אותי. מי הקקר שהחיה אותי? לא אני. בואנה, מה אתה מכיר? כמה יש שם? מה זה? אתה אומר? זה היית אתה. לא שאני הרגתי אותך, אבל... קוראים בבטלפילד. נראה לי. מי הרג? למי שיש באטלפילד שישחק איתי. אל תשחק לי, יעבוד מדי. למי שיש בלק אופס שגם כן ישחק איתי.
אם שיש שכל שלא ידבר עם יאב. דמדרם, דקרתי מישהו, נכנסתי בתוך הקיר. איפה אתה? לא יודע, אני מחייב עכשיו לדבר. בוא מהר לשם. נכון, אני לא קרוב לשם אפילו. אני בכוונה מתרחק, רק שתראי. הופה, עשיתי דאבל. קיבלתי לייזר לנשק. הלייזר הראשון שלי. הנשק הזה טוב מדי. זה הנשק שאני הכי טוב איתו נראה לי. אתה משחק. אני? לא, אתה מה. מה? זה נשק אתה משחק. מה... נשק. נשק. נשק כלשהו. איתמר. אף אחד לא יודע איך קוראים לנשקים. בוא כבר לשם. לבעל, לא לצעוק. בוא לבסיס שלכם בצד. זה אתה, סליחה. למה ירדת בי? לא, זה חבירה בי. אני זה שהרג אותך. אני יריתי RPG, קיבלתי 56 אסיסט. נו, אני זה שהרג אותו, אבל... ירדתי בו כדור כמו מת. אתה יורד שהורג את שלכם. אה, או שיש לך עוד תוצאה. נראה לי תוצאה טובה. אני במקום שלישי, איך זה קרה? נו. הייתי בהתחלה מה במקום- זה? אני הרגתי אותך, איזה פרו אני. בקרוב. כי לא היה לו חיים, אז אני הרגתי. אחרי זה אני אלך למפה אחרת, אין כוח למפה הזה. ומתה יש, מתתי. יש שחיות יש. אוף, אחי אותו. אוף. טוב, נראה לי... נראה לי הטים שלי מה זה נובים? כדאי לכם להתחיל להרוג, כי אני עם שתי מתחרפים בצד הסרטון באמצע. למה? כי אני אקח צלם. יש לי נקודה אדומה באמצע. אתה מצלם. בגלל שאני עם לייזר. אז יש נקודה אדומה. יש לכם איזה קמפר, בא לי לרצח לו את הצורה. אני אעשה סוויץ' תהיה מלא. אתה בכל מקרה תהרוג אותו, גם אם... אתם מרפוד. נו. זה אפשר נזכרת שאתה רוצה לעבור קבוצה. לפני שנייה, ואז הרגו אותי ואז נכנסו איזה 3 ילדים. וואי, יש לי לאגים, לא מאיפה לך שזה ילדים ולא ילדות? בגלל הצילום יש לי ירידות FPS. לא סוף, תמות כבר. הרסת לי את הקטע. זה כזה תוצאה משהו. לך יש לצוב משהו. אתם ידעתם שהלייזר יכול להגיע לכל מקום? אתה יודע שאתה חופר? יש כזה קו של לייזר שהוא יכול להגיע. איזה אני אדמיה. עכשיו הלך והתפוצץ פשוט. זה מכבד. באמת. וצילמתי את זה. יאללה, אין לי כוח משחקים. נו, זה מעצבנים אותי, יש לי חרטים. לא רק לך, לי יש חרא. ואחרי זה צילם סרטון נוסף. על מפה אחרת. אוקיי. בסדר, בסדר. איתמר מקום ראשון. כולכם נובים. היי, יחיו אותי. וואלה, הוא צודק. מתתי שוב. הבתים שלי נו, לא יודעים לשחק. לא צריך לחנוק את הבקר הזה. יאללה, יש לכם עוד 20 הריגות, סיים את המשחק כבר. לא עוד 20, הנה אני עכשיו אעשה איזה 20 קילים ברצף. רק נוכל את השני, יאללה. קסם כחית. מה הולך פה? אני לא מבין. תראה, אין לי כוח, קבלו סמוקים. לא, הרגו אותך עם אקדח? לא, עם... לא, זה לא אני. מישהו החיה אותי והיה מישהו על הכוונת שלי. אז לפני שעודכנתי, ירי. אמרת סמוקים? לא, הרגו אותי עם אקדח. איזה צנע. ואמרתי... זה פסיבי. לא נורא, לא לא לא. לא נורא, לא לא לא. לא נורא. יא, אני חונק אותך עוד מעט. אז תעשה את זה אתה, זה יותר מצחיק. התכוונתי לא מה להציל אבל. אתה מערב מישהו. אתה משחק עם AK, אה? זה לא איקי. מדוחלה. AK? קיבלתי משהו ולא הספקתי לראות מה קיבלתי. אפשר לי את הרמה. למה יותר מה? מה התוצאה שלי? 29-29. אני הורג אנשים עם... שיט, התאבדתי. איך? יש. עם רימון. יאללה, עוד 3 ואנחנו אף פעם לא צריכים. הצלחתי להרוג משהו עם רימון. 2. מה?
מה לא היה? לא, הרגע שעשו לי אחרונה. כמעט באתי לראות את האחרון. טוב, זה הסרטון שלנו. נמשיך לראות סרטונים יותר אוי, תמר מצחיקים. במקום ראשון. אני לא, תשתוק. אנחנו נמשיך לראות סרטונים יותר מצחיקים. ומקווים שאהבתם, תעשו לייק הסרטון בסוף. ראשון אז אולי מצחיק. נכון. ביי. בפנים הבאים אולי. שר תגיד ביי. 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 מו. יאהב טוב.